מה המשפט שאת שומעת הכי הרבה ממועמדים? רחוק לי, לא רלוונטי, שכר נמוך, והכי נפוץ שהאם יש החזר נסיעות לפי דלק, אבל זה בסדר. אתם טובים שאתם שואלים לגבי התנאים שלכם. מועמד קבע רעיון ולא הגיע. איך את פועלת? מתבאסת קצת, כי בסוף הרעיון זה בשבילכם, לקדם אתכם, את הקריירה שלכם, במידה ואין אפשרות עדיף להתקן, אבל אני ממשיכה הלאה במהלך היום למועמדים הבאים. מה התחושה הכי מספקת בתפקיד שלך? שאני יכולה לעזור לאחרים למצוא עבודה, זה מאוד כיף, מספק, והכי חשוב שליחות. למה את ממליצה להיות רכזת גיוס במעוף? אנשים טובים, חבר'ה טובים, קודם כל. אני מרגישה תחושת שליחות שאני באמת עוזרת לאנשים למצוא את הקריירה הכי טובה ומדויקת עבורם, ובשורה התחתונה בסוף גם נותנת להם הזדמנות ככה לפתח את העתיד שלהם ולעזור להם להשיג פרנסה. תתארי לי את התפקיד של רכזת גיוס ב3 מילים. וואי, יש לי מלא. 1, שזה עבודה חשובה. 2, עבודה מאוד משמעותית ומעשירה אותי. 3, שזה עזרה לאנשים למצוא את עבודת החלומות שלהם. וזה הכי חשוב,